הבחירה, אחת הזכויות הבלתי נפרדות של האדם. אך האם חשבתם אי פעם ממה התחיל עקרון הבחירה? עקרון זה, כמו כל המרכיבים החשובים ביותר בחיינו, התחיל מאישה. מהאישה הראשונה ומהפרי הידוע לשמצה. בחירתה של חווה הייתה ולא ברירת המחדל. החוליה הראשונה בשרשרת הבחירות, אשר נמשכת דרך כל חיינו מתחילת הזמנים ועד ימינו אנו. אולם, יש כאן מקום לאפשרויות. הבחירה היא שלכם. מה הנוכחית היא מאה של טכנולוגיות דיגיטליות. אז מה יקרה אם באמצעות טכנולוגיות אלו נשלב בין זכות הבחירה לבין אותו התחום שבו זכות זו לא הייתה קיימת מעולם? נאו בלע את הכדור האדום. אנקין בחר בצד של הכוח. דיקפריו לא צבע עם הטיטניק. וכל זה תלוי בכם.